אני מדבר על פי תמיד אמרו לי שאני בעייתי כי תמיד היה לי ראש טיפה יצירתי מי חשב שאני כזה אומנותי מי בכישרוני מי כן זה אני מי תמיד אמרו לי שאני בעייתי כי תמיד היה לי ראש טיפה יצירתי מי חשב שאני כזה אומנותי מי בכישרוני מי כן זה אני מי בחורה ביקשה ממני פרח אני לא אקנה לה קרח היא נראית יותר גרוע מהמורה לשלח מסתדר היא לסועה אז הבעל שלה בא לי התחיל לדבר מוכנח אמרתי אדוני תסלח לי אם אתה הבעלים תשים מחסום על הכלבה מה שהיא אוכלת גם יוצא אז תאסוף מהרצפה אתה דילמה מהלכת תעזור לי להבין איך אתה מפחד כמו תרנגולת אבל אין לך ביצים חותך אותך ובועט באיברים כמו טבת הייתי מחלק אותך אבל אי אפשר חלק אפס אני כותב לך על הגבס הרייפי אתה איתי זורק משקולת שיותר כבדה מסרט ערבי זה היה פוגע לך במוח אם היה לך כזה אתה רוצה סיבוב שני יאללה בוא תנסה משתפר משיר לשיר תעזוב לי תמיק אתה כמו מיסטר בין רק בפנים אתה לא מצחיק תמיד אמרו לי שאני בעייתי כי תמיד היה לי ראש טיפה יצירתי